נכון? בסדר? נכון, לשפר את המוח. אז בואי תעשי את זה כפעם אחת. מצוין. ראינו את זה אמנם בעכברים, אבל זה יכול להיות גם בבני אדם. וזו הסיבה שאימון גופני כל כך חשוב לבריאות המוח שלכם. אם היית מגיעה עם איזושהי בעיה לרופאה שלך, והרופאה הייתה אומרת, תראי, יש לי פתרון בשבילך. אם תקחי את הגלולה הזאת 3 פעמים ביום, באופן קבוע, הכל ייפטר, ויותר מזה היא תגיד לך שהגלולה הזאת היא ללא תופעות לוואי. היית לוקחת? אני מנחשת שאני מבינה לאן את ממשיכה איתי, אבל כן, הייתי לוקחת, ברור. מצוין, אז יופי, אז בדיוק, אם את שואלת אותי מה המשמעות של ספורט, זה בדיוק זה. זה תרופה, זה טיפול. אין קלישאה יותר גדולה רוצים להיות בריאים, תעשו ספורט. אבל לפרופסור איינשטיין יש אחלה טיעונים. עד לפני כמה עשורים, זה היה חלק מהיום-יום של האנשים. עבדו עבודה פיזית, עבודות הבית דרשו מאמץ גופני, הכביסה ביד וכל הדברים האלה. אלא שאז עזבנו את השדות, התחלנו לנהוג ברכבים, לבהות במחשבים ולעלות במעליות. ואז הפעילות הגופנית בעצם היא כבר לא חלק מהסדר היום. יחד עם זה, פתאום רואים גם עלייה בתחלואה בכל מיני מחלות שאולי לפני כן היו פחות נפוצות. התחילו לעלות שאלות, מה בעצם התועלות של פעילות גופנית ובאיזה צורה זה עובד. פעילות גופנית לא רק תורמת לבריאות באופן כללי ולשמור על הבריאות, אלא גם ממש משמשת כלי טיפולי נוסף לטיפול במחלות שונות. מטורף. מה למשל? החל מסרטן, ממשיך מחלות כמו סכרת, מחלות לב כמובן, מחלות של ריאות, מחלות נוירולוגיות כמו אלצהיימר, פרקינסון, טרשת נפוצה. פרופסור אופירה איינשטיין מתמקדת במחלת הטרשת הנפוצה. זו מחלה כרונית של מערכת העצבים, והיא הגורם מספר 1 לנכות אצל צעירים. המחלה מוגדרת כמחלה אוטואימונית. בעצם תאי מערכת החיסון חודרים לתוך המוח, מזהים מרכיבים מסוימים במוח בתור איזשהו פולש זר, ותוקפים אותו. אז עד לא לפני הרבה זמן, התפיסה הרווחת הייתה שחולי טרשת נפוצה צריך להיזהר איתם עם פעילות גופנית. אלא שאז הפרדיגמה השתנתה. לאורך השנים הצטברו עדויות שדווקא הפוך, לא רק שפעילות גופנית לא מזיקה לחולי טרשת נפוצה, היא אפילו מועילה. איפה אתם נכנסים לתמונה? אוקיי, אז המחקר שלנו שואל את השאלה הבאה. האם פעילות גופנית משפרת את התפקוד בחולי טרשת נפוצה דרך השפעה על מערכת החיסון, או דרך השפעה על המוח? או גם וגם. רגע, אני יודעת שספורט עוזר לשרירים, לזרמת דם וכו'. איפה הקשר למערכת חיסון ומוח? המשגתי את ספורט כ-exercise is medicine, אז השלב הבא להגיד זה exercise is medicine for the brain. כן, כן. למוח שלנו. אנחנו יודעים שילדים שעושים פעילות גופנים, היכולות הקוגניטיביות שלהם וההישגים שלהם בלימודים טובים יותר. ואצל מבוגרים למשל, אם אנחנו מסתכלים על קוגניציה, אנחנו יודעים שזה יכול במידה מסוימת לדחות הופעה של סימני דמנציה. שוב, זה באנשים בריאים. אוקיי, אז מה הקשר בין אימון גופני, המוח שלנו וטרשת נפוצה? בשביל להבין את השאלה הזאת, בעצם אנחנו הולכים למודלים ניסויים בבעלי חיים, בעכברים. הפתענו לגלות שיש הבדל של סוגים שונים של ספורט, בעיקר העצימות השונה. אימון בעצימות בינונית משפיע לחיוב על מערכת החיסון, אבל לא משפיע ישירות על המוח. זאת אומרת, אפקט חלקי. אימון אינטרוולים שהוא מאוד פופולרי היום, זה אימון שגם לא יש אפקט על מערכת החיסון, משפיע לטובה על מערכת החיסון, אבל גם הוא לא משפיע על המוח. ואז הגיע האס שלנו, שזה אימון בעצימות גבוהה, אימון רצף, שעושים אותו לאורך זמן בעצימות גבוהה, שהוא פועל פעמיים. מצד אחד, הוא מפחית את התוקפנות של תאי מערכת החיסון, שמגיעים מהגוף לתוך המוח, והוא גם מפחית את החדירה שלהם לתוך המוח. בעצם מהווה איזה סוג של שחזור של אותה חומה, שלא מאפשרת לתאים האלה להיכנס פנימה ולגרום לנזק שדיברנו עליו. אוקיי, מה זאת אומרת עצימות גבוהה? אני צריכה להתחיל, לא יודעת מה, לעשות פה ספרינט ענק, להרים מלא משקולות, מה זה אומר? זה דבר אינדיבידואלי. העצימות הגבוהה שלך, והעצימות גבוהה שלי ושל מישהו אחר, היא לא אותו דבר, אבל בעצם צריך לקבוע את זה בצורה מאוד אישית. ובעצם הדבר הכי חשוב, כשאני אומרת עצימות גבוהה, זה כל הזמן לאתגר את הגוף. השלב הבא, ופה זה כבר החלום שלי, זה שמתוך זה תתגבר המוטיבציה, והשאיפה תהיה לעשות יותר, ויותר מדויק, ויותר נכון, להתייחס לזה באמת כמו exercise is medicine. כן, הרעיון של ספורט כתרופה הוא מדהים בעיניי, ממש. מרגש אותי שהמדע והאינסטגרם והטרנדים החברתיים סוף סוף מתאחדים להם לטובת האנושות. זה מרגש. מאוד. אותי זה מאוד מרגש, ממש. כן, אני חושב שזה מגניב.